היום בסרטון חדש. כמו שאתם יודעים, יש את כל העניין של הקריפרים, האזעקות, אבל דבר לא ימנע ממני לעלות סרטון. אז אנחנו עכשיו הולכים לשתות את כל השוקואים, להעביר ביקורת בו. לראות קרינג'ים כרגיל, ובסוף נאכל עוגיות רחל מאופקים. הוציא את האננס, המחבל נס, עוגיות עד שנמאס. תקשיב, אתה חיוור וזה, תאכל קצת מתוק שתרגיש טוב. לא ממושחר, נשבע. כן, נתחיל בשוקו הראשון. כמו שאתם רואים, זה שוקולית אבקה, לא ממושכרת. אז אנחנו כעת הולכים לטעום. אני שותה בקראש במידה וזה יהיה חם. טעים. אז יש לנו כאן את השוקו השני, שול של יוטבטה. וכמו שאתם רואים, יש לו הבדל מאוד גדול בצבע. אז את האמת זה טעים. זה השוקו הרביעי, גרם חלבון בטעם אגוזי לוז. את האמת שאני לא אוהב אגוזים, מה אני שנאי. אז בקיצור, בוא נטעם. וואלה טעים, יש טעם לוואי טעים כזה. אז יש לנו את השוקו הזה שהוא משקה חלב 15 שומן ללא תוספת סוכר. אז זה הולך להיות בריא ביותר. מאוד דומה לשוקו הזה, אם לומר את האמת. לא דומה לפרצוף החתיך שלי. ויש לנו את השוקו הזה, אין לי כוח לקרוא מה רשום. מקור לשידון. לא טעים בשיט. אז עכשיו אנחנו בסוף הסרטון. יש לנו את העוגיות רחל מאופקים, שבלעדיה לא היינו ממוסחרים. אז מקווה שנהנתם מהסרטון שלה. היום אם בא לכם עוד בסוף הסרטון יהיה קטע פספוסים, תהנו, אז יאללה ביי. וואלה טעים, עדיין מייפל, סטופ. אז וואלה שזה מאוד טעים. נו מייפל, סטופ את הפה שלך. רגע. אז מה קורה? סלום, סלום. זה מה זה לא יפה.